טוב, אז יש לנו היום עורך מאוד מאוד מיוחד, גיל אבנימלך, מרצה בקריה האקדמית אונו, מלמד את הקורס של יזמות אסטרטגית וחדשנות. היום אני ושחר נארח את המפגש, כמובן שבנוכחות של טניה ואיה. אז ככה, אז גיל, אתה רוצה קצת לספר לנו עליך? על המחקר? על המחקר. כן, אז שמי גיל אבנימלך, אני מרצה פה בקריה האקדמית אונו, 11 שנה ובתל אביב, חוקר הרבה יזמות, מרצה הרבה על יזמות ומלווה את תחומי היזמות, ותאמת מעולם לא עשיתי, ההצגה תהיה טיפה שונה מה שראיתי שבוע שעבר זה היה, אצלכם היה שיחת סלון נוחה ומעניינת, אצלי אקדמאי משעמם ורשמי, אז אני אציג לכם מחקר אקדמאי בנושא הזה, ואני ככה אנסה ככה להגעת עוד כמה דברים מעבר תוצאות. ומראש אני אגיד, אני מעולם לא הייתי חוקר של מגדר, אני חוקר יזמות, אבל כן פתאום יצא, זה בכלל לא נושא המחקר, יצא תוצאה מאוד מעניין שגרה אותנו לבדוק את הנושא המגדרי, ואת האמת, אני מודה שמאז שעשיתי את זה, התחיל הרבה יותר לעניין אותי, אז אני אפילו אספר לכם בסוף, שתי מחקרים עתידיים שאנחנו עושים בהקשרים האלה, שקשורים למגדר. רק תנו לי ככה רקע, כמה זמן יש לי? מה הטיים פריים? טניה שעה? יש לך את כל הזמן שבעולם, אבל אנחנו פה עושים רק שעה. אוקיי, סבבה. אז אני... שוב, אני עדיין רואה אתכם, תדעו. אני, יש לי שתי מסכים, אז אני רואה אתכם כרגיל, אבל אני אשתף אתכם מסך בכל זאת. כל המצגת באנגלית, אבל אני פשוט... המצגת, מה שאומרים... הצלצול הוא למורה, המצגת זה בשבילי שאני אזכור מה אני רוצה להגיד לכם. אז המחקר הוא באמת על התפקיד של אקסלרייטורים ככלי לקידום יזמות נשים. ששוב, למי שלא מכיר, אקסלרייטורים זה גוף תמיכה ליזמות, שבעצם גופים שמלווים סטארט-אפים בגילאים מאוד צעירים שלהם, לפעמים זה יכול להיות ממש סטארט-אפים בחודשים הראשונים שלהם, לפעמים זה יכול להיות סטארט-אפים בני שנה, שנתיים, אולי שנתיים וחצי, תוכנית בכלל מובנה של 4 חודשים, 6 חודשים, שגם יש סיליבוס מאוד מסודר, יש תוכנית לימוד, תוכנית עבודה מאוד מסודרת, גם יש מנטורים, גם יש תמירות אחרות שתכף אני אדבר, וכל המחקר מתחיל מזה, תכף אני אראה לכם גם את התוצאה הזאת, שפתאום ראינו שבאקסלרייטורים בארץ, אחוז השיעור הנשים יזמיות הוא פי 2 ממשהו בכל אוכלוסיית הסטארט-אפים בישראל, עדיין שני המספרים, שניהם מאוד נמוכים, אבל עדיין זה פי 2, אז זה אמר משהו מעניין, ורצינו להבין למה זה. אז זה ככה נושא המחקר, עשיתי את זה יחד עם יעל רכטר, שהוא עוסק בפסיכולוגיה, פסיכולוגיה ארגונית, אז את המחקר עשינו יחד. אני רק רוצה להתחיל, דיברנו על כמה שהנושא לפעמים רגיש ונפיץ ובצדק, אז על מה המאמר הזה לא עוסק. אנחנו לא עוסקים, ומה הביא למצב של תנאי פתיחה פחות טובים לנשים יזמיות, אני אגע מהם, אבל אני לא אגע בכל הנושא, לא שמה שנקרא הסללה, הסללה תרבותית, הסללה בשוק העבודה, אני לא אדבר על מה הביא לאפליה, אני מסתכל בנקודה שהגיעו בתחילת הדרך יזמים ויזמיות, ואני רואה שיש להם תנאי רקע שונים, תכף תראו מה הם, ואני אומר איך אפשר בהינתן הדבר הזה, לשפר את המצב, לעשות כלי שמקטין את הפער המגדרי, ושוב, ברור לי, אני אומר, זה כנורא חשוב, דווקא, אבל אני אומר, בעבר לא חקרתי את הנושא הזה בכלל, אבל יש הרבה מאוד דברים שצריכים לפתור שהם לפני זה. האקסלרייטור, כל מה שנציג פה לא יפתור את הבעיה, זה יקטין אותה. הפתרון נמצא במקומות הרבה יותר עמוקים, ואני מראש אומר, אנחנו לא נכנסים למחקר, רק להכיר, מי שלא כך מכיר מחקר אקדמאי, מחקר אקדמאי אומר, אני עוסק עכשיו בלבנה אחת תוך החומה. יש חומה שלמה, לא אני עוסק בה כרגע. אני כרגע עוסק בלבנה שלי, אז חשוב נורא להבין, אני מפוקס לאזור נורא ספציפי, יש פה המון שעות מעניינות שנפתחות לכיוונים אחרים, אני עוסק באותה משפצת קטנה, קיבלתי יזם ויזם בתחילת האקסלרייטור, איך אני יכול להקטין פה את הפער המגדרי, ובזה זה עוסק. אז קצת לך רקע. כל המחקרים בעולם, מכל העולם מראים ששיעור היזמות נשים הוא מאוד מאוד נמוך, ותכף אני אראה לכם, הוא מאוד נמוך גם בהשוואה לפרמטרים עסקיים שונים, ואם אנחנו מדברים לך על יזמות טכנולוגית, על יזמות של סטארט-אפ טכנולוגיים, אז שם השיעור נשים מאוד יותר נמוך,
אני אראה לכם רגע את המספרים בישראל, כמה הם קיצוניים להבין אותם. אז היום במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל 60% לנשים, יש רוב מאוד כבר גבוה לנשים. בתוך ההייטק 34% מהעובדים זה נשים. כשאנחנו מדברים על תפקידי R&D, תפקידי פיתוח בהייטק, 24% נשים, נכון? שוב, המספרים יורדים, אבל עדיין זה אחוזים גבוהים. כשאנחנו מדברים על תפקידי ניהול בכירים בהייטק, 19% נשים. אז נכון, גם אנחנו רואים ככל שאנחנו מעמיקים פה שהמספרים יותר קטנים, ואז שאנחנו מגיעים ליזמות, אחוז היזמיות בחברות הייטק ישראליות בעשור האחרון זה 7.4%. אתם רואים שאפליה קיימת לאורך כל הדרך, אבל כשאנחנו מדברים על יזמות הייטק, המספרים אפילו נופלים יותר מכל דבר אחר. ולכן העניין פה שלפתור את העניין רק באפליה הרגילה שיש זה לא מספיק, כי למה פה זה הרבה יותר חמור מכל מקום אחר, אז זה מה שאנחנו עושים ככה להבין. ונורא חשוב להגיד שכל המחקרים האקדמיים, האמפיריים שבדקו את הנושא, יראו שאחרי שאנחנו שמים את כל הקונטרולים, שאנחנו אומרים בהינתן, מה הנכסים שלהם, מה הם למדו, כל מיני דברים אחרים, אין שום הבדל מגדרי בביצועים, ביצועי חברות, בין ניהול גברי לניהול נשי. כאילו, כן משמחים שמראים שככל שיש ניהול מעורב זה הכי טוב בכלל, אבל אין הבדל פרסה. המגדר עצמו הוא לא מסביר הבדלי ביצועים, שוב, יכול להיות שאם אישה מגיעה עם פחות רקע או עם נטו יותר קטן, זה יכול להשפיע, אבל כשאנחנו נקים את הדברים האחרים, אז אין הבדל מגדרי. נורא חשוב להגיד את זה, זה נשים וגברים, יש, משני המינים יש טובים יותר וטובים פחות, אין הבדל מגדרי, ולכן זה חשוב להבין את זה. אז אם כך, אז יש פה איזה בעיה קשה, כי הבדל מגדרי אין, אז מה מסביר את זה? שיש אחוז איזה מותקח נמוך. אז הספרות בעצם מצביעה על 5 גורמים עיקריים שמעכבים ומקשים על יזמות נשים. אחד זה ההון האנושי. נשים אמנם היום יש להם אפילו, הון אנושי זה ההשכלה שלנו, הניסיון התעסוקתי שלנו, כל הדברים שגרמו ליותר יכולות בידע שלנו. כל המחקרים אומרים כבר שלהפך, נשים יש להם יותר השכלה פורמלית. כמו שראיתם, 60% מהאקדמיה בישראל זה נשים. יש להם לא פחות ניסיון עסקי מגברים, אבל כשאנחנו מסתכלים על ניסיון עסקי רלוונטי ליזמות, יש להם פחות. אם זה בתחומי הלימוד, כשאנחנו מסתכלים על תחומים טכנולוגיים, יש מיעוט נשים. אם זה בתפקידים שונים שהם יכולים להיות הסבר טוב להצלחה ביזמות, תפקידי מו"פ, תפקידי אסטרטגיה, עבודה בסטארט-אפים, עבודה בחברות רב-לאומיות, אז נשים יש להם פחות. אז לנשים יש גם בישראל וגם בעולם יותר דווקא הון אנושי היום במוצע מגברים, אבל פחות במה שנקרא הון אנושי ספציפי שרלוונטי להצלחה ביזמות. אז זה החסם הראשון שהספרות האמפירית מצביעה על יזמות נשים. החסם השני זה הנטוורק, הרשת החברתית. הספרות מראה שרשת חברתית בדרך כלל של נשים היא גם יותר קטנה, אבל יותר משיותר קטנה היא יותר נוטה להיות חברים, משפחה, או עמיתים לעבודה, אבל העמיתים שיושבים לידי ולא העמיתים האסטרטגיים. הם יותר בוחרים את זה גם בעבודה, מצד החברויות, ולא מצד החשיבה האסטרטגית. שוב, זה גם יכול להיות מהרבה הסללה והאפליה, אבל שוב, בנקודת הפתיחה, כשאנחנו מסתכלים על יזמיות ויזמים תחת הדרך, יזמיות מגיעות עם נטוורק יותר קטן והרבה יותר הומוגני. לעומת דברים שמגיעים עם נטוורק הרבה יותר הטרוגני, שבעצם הוא נטוורק מאוד אסטרטגי, כי יש להם קשרים להרבה מאוד כיוונים שונים. החסם השלישי, ושוב, ברור, כל אחד מהחסמים, אתם יכולים אפשר לראות כמה זה נובע מהסללה לאורך ההיסטוריה, אבל שוב, אני נוגע בנקודת הפתיחה, לנשים יש ביטחון עצמי יזמי הרבה יותר נמוך, self-efficacy זה האמונה שלי שאני אצליח במשימה ספציפית, זה ביטחון עצמי אבל ממוקד משהו ספציפי, האם אני מאמין שבבחינה מחר אני אצליח, יכול להיות שאני גיל, יש לי ביטחון עצמי נורא נורא גבוה, אבל לבחינה מחר אני לא בטוח בעצמי, אז self-efficacy זה ביטחון עצמי ממוקד למשהו ספציפי, אז self-efficacy יזמי זה הביטחון העצמי של בן אדם שיכול להצליח כיזם או יזמת. ושוב, כל המחקרים מראים שלנשים יש ביטחון עצמי הרבה פחות גבוה ביכול שלהם להצליח כיזמיות. עכשיו זה סופר קריטי, כי ביזמות, בגלל שלאורך הדרך ניתקע 20, 30 ולפעמים 50 פעם בקיר, מי שאין לו אמונה שיצליח, זה יגשים את עצמו. כי אחרי פעמיים שהוא יתקע בקיר, אם הוא לא מאמין בעצמו, הוא יפרוש. אם הוא מאמין בעצמו, הוא ימשיך הלאה. ולכן self-efficacy זה אחד המשתנים הפסיכולוגיים שהכי מסבירים צורה טובה, הצלחה ביזמות. כי מי שאין לו, בלי זה אי אפשר להצליח ביזמות. כי אם אתה לא מאמין בעצמך,
גם בסוף הדרך היית יכול להצליח, אתה לא תגיע לסוף הדרך. הדבר השלישי, שהוא כבר לא רק הפלאה בעבר, אלא גם בהווה, זה לגיטימציה. לנשים יש פחות לגיטימציה ביזמות מגברים, שוב, כי יזמות מתפסת כמשהו גברי, כי הרבה מהמשקיעים הם גברים, כי מכל מסיבות של הסללה תרבותית ואחרים, ושוב חשוב להבין, לגיטימציה זה ערך כלכלי אמיתי, כי בגלל שביזמות הרבה פעמים אני צריך לעשות עסקאות עכשיו עם חברה שהיא צריכה בסוף להגיד, רגע, אני סומכת עליו או לא, כאילו, יש פה הרבה דברים שהם הרבה אי ודאות, ולכן לגיטימציה של בן אדם מסוים, זה שהחברה מסתכלת עליו ואומרת, אני נותנת לו לגיטימציה כיזם או כיזמת, זה ערך כלכלי, זה value כלכלי אמיתי, בלי זה מאוד קשה להצליח. אז בנשים מתחילות, אנחנו יודעים מכל המחקרים, עם לגיטימציה מהסביבה להיות יזמיות, הרבה יותר נמוך משל גברים. והדבר החמישי, זה מעבר לכל, שזה נובע גם מכל הדברים האחרים, אבל יכול לקבל מימון של נשים הוא יותר נמוך, אז א' יותר נמוך ביד הדברים הקודמים, שזה אובייקטיבי, אבל גם שאנחנו עושים כל השאר זהה, זה יותר נמוך, זה נובע גם ממש מאפליה, אבל גם זה נובע, גם זה נובע לפעמים מאפליה לא מודעת, מה הכוונה? אחד הדברים שאנחנו יודעים פסיכולוגיה זה, לא מבטא את זה נכון, הומופוליה שאני אוהב לעשות דברים אנשים דומים לי. ובסוף, 90, המספרים מראים ש-94% מהמשקיעים בעולם הם גברים. אז בסוף הנטייה שלנו להשקיע יותר בגברים, גם מי שזה לא מתוך שוביניזם ואפליה, אלא זה נטייה טבעית שלנו תמיד, לאנשים יותר דומים לנו, יותר לסמוך להם, יותר להאמין עליהם, ולכן מעבר לכל הדברים האלה, שוב, אז גם אם תיקחו עכשיו אישה שבהון האנושי, בהון בנטוורק, בסלף אפיקסי, בלגיטימציה, היא זהה לגבר, אלא יותר קשה לגייס כסף. אז אלה, יש עוד כמה דברים, אבל אלה בעצם חמש הדברים המרכזיים שמעכבים יזמות נשים. ושוב, ספרות מכל העולם, ספרות אני מדבר פה לא תיאורטית, אמפירית. מספרים אמפיריים שהם חקרו את זה, כולם מראים את זה, יש הסכמה על חמשת הדברים האלה. ובעצם מה שאנחנו טוענים במחקר שלנו, ותכף נראה למה, שאקסלרייטורים יכולים לטפל בכל אחד כמעט מחמשת החסמים האלה. את האמת מארבע, אחד היא מטפלת אבל לא מספיק טוב. ולכן בגלל שהיא תטפל בדברים האלה, שוב, היא לא תבטל אותם והיא תקטין אותם, אז אקסלרייטור יכול להגביר את יזמות הנשים, אז זה מה שאנחנו רוצים להראות במחקר הזה. אז בשביל להבין את זה, בוא נבין רגע מה כולל אקסלרייטור. אז כמו שאמרתי, אקסלרייטור זה תוכנית בדרך כלל די קצרה, בין 3 ל-6 חודשים, מעין מחנה אימונים לסטארט-אפים, שבכל מחזור, עובד מחזורים, בכל מחזור יש בדרך כלל בין 5 ל-20 סטארט-אפים, יש להם ממש שלבים, יש להם מין כזה, סילבוס כזה, בחודש, חודשיים הראשונים עושים שלב של ה-IDA של מעלים רעיונות, בחודשיים הבאים עושים אימותים של רעיונות עם לקוחות, אחרי זה יש ממש שלבים מוגדרים מה עושים בכל שלב, מלווים אותם מקצועית בזה, גם תוכן ראשי בהרצאות וסדנאות, וגם לכל סטארט-אפ מוצמד מנטור או מנטורית או כמה שמלווים אותם לאורך הדרך. ובעצם המטרה העיקרית של אקסלרייטורים זה קודם כל לחזק יזמות, בעצם לעזור ליזמים ויזמיות וסטארט-אפים לצמוח יותר טוב. יש גם מטרות אחרות של פיתוח אזורי ויש להביא יותר הצלחה לסטארט-אפים, אז זה בגדול. אז בואו נראה מהם חמשת המרכיבים העיקריים שכולל אקסלרייטור. ואני מציג אותם כי אחד לאחד אתם תראו שהם מתחברים היטב עם החסמים שקודם אמרנו של יזמות נשים. אז הקומפוננט הראשון, המרכיב הראשון של אקסלרייטור, זה כמו שאמרתי, רכיב משמעותי של למידה hands-on של יזמות. כמו שאמרתי, יש שם סיליבוס של הרצאות, של תכנים, שמאוד נוטים גם להיות hands-on ממש, מרצים את זה שעה, ואחרי זה שעתיים יושבים ומיישמים את זה בחברה שלכם, אוקיי, בואו נראה איך זה מתקשר לרעיון שלכם, מלווה גם בהרצאות וגם המנטורים אחרי זה עובדים על אותם תכנים שדיברו עליהם, המנטורים עובדים עליהם, ולכן ברור מאוד שהסיפור הזה מאוד יכול לעזור, א', בחיזוק ההון האנושי, כי גם מי שמגיע עם פחות הון אנושי יזמי, יקבל פה את התכנים שחסרים לו, וגם הוא יכול לתרום, טוב, אני אגיד את זה בנקודה הבאה, הדבר השני, כמו שאמרתי, מעבר לתכנים, מלווים במנטורים. לכל סטארט-אפ באקסלרייטור בדרך כלל יהיה מנטור או מנטורית אחת ראשית, שאומרים, עובדים איתם לאורך כל התהליך, ממש נפגשים איתם פעם, שבוע, לשעה, שעתיים, מלווים איתם
גם בכל הנושאים המקצועיים, אבל גם הם, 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 הם מנטורים, גם פסיכולוגים נקרא לזה. הם יושבים שם, גם הם, הם אותו אחד שאפשר להתייעץ איתו ולחוות איתו ולחוות איתו את הקשיים. ומהם הזה יש גם כל מיני מנטורים מקצועיים. מנטורים, אחד שמתמחה בשיווק באינטרנט, אחת שמתמחה בפיתוח מוצר, אז יש גם סל של מנטורים אחרים. אז גם זה, זה מחזק גם את ההון האנושי. מה שזה עוד מחזק, אנחנו א' יודעים מספרות ענפה על מנטורים בכל התחומים, לא רק ביזמות, שאחד מהתרומות הכי גדולות של מנטורים זה חיזוק הסלף-אפיקסי. מנטורים עוזרים לאמונה עצמית יותר גבוהה בעצמי, המנטורים בעצם נותנים את הביטחון העצמי שאני יכול להצליח במשהו, ובנוסף מנטורים, שוב, שיש לך מנטורים reputable, שיש להם מנטים לפני עצמם, זה גם תורם ללגיטימציה שלך. אם המנטור שלי היה גיל שווד, אז ישפיע מאוד. כי כל פעם, לאחרונה אני מציג בשיעורים, אורנה תבין, אני אומר גיל שווד, וחלק מהאנשים שואלתי מי זה, ואני אבין, אני כבר זקן, אם אני מדבר, אצלי היזם האולטימטיבי זה גיל שווד, אז כבר, אז אני צריך להגיד. אבל זה בסדר, הוא היה בכותרות בדיוק ביומיים האחרונים, אז אתה נכון. כמה כותרות שהוא לא נפל, כולם נפלו, והנה המחקים השאירו לעמוד, אבל אני פתאום זוכר, פתאום שם לב, זה הדוגמה שלי ליזם האולטימטיבי, וזה כבר מלפני 20 שנה היזם האולטימטיבי הזה, או 30, אז... אבל בקיצור, אם יש לכם מנטורים בעלי שם ומוניטין, אז זה ישר תורם גם לגיטימציה שלכם. הרכיב הבא של אקסלרייטור, כל אקסלרייטור שאני מחמד את עצמו, יש לו מין אקסל כזה, הוא לא רק אקסל, אקסל שבסוף מתבטא משהו הרבה יותר גדול, של איזה 600 אנשים, נטוורק חשוב בתעשייה. אם אתה צריך עכשיו קשר לגוגל, הנה יש להם 5 אנשים, יודעים לפנות ולפתוח הדלת שם. אם אתה צריך עכשיו קשר לאיזה קרן הון סיכון, יודעים לפתוח דלת לשם, אתה צריך איזה למצוא עכשיו את סמנכ"לית הפיתוח הטכנולוגית שלך, אז הם מכירים מספיק כאלה שבשטח ולפת לאתר לך, אז יש להם נטוורק מאוד רחב שהם עובדים איתו, נטוורק בין 400 ל-600 לאקסלרייטורים טובים, המחירים שראינו, נטוורקים שהם יודעים באמת, ובאים לשיחת טלפון אחת לפתוח אליהם קשר. אז גם פה אתם רואים שישר שזה עוזר לאנשים לחזק את הנטוורק היותר חדש שלהם. פה גם שכחתי להגיד, גם המנטורים עצמם בדרך כלל פותחים את הנטוורק שלהם. בדרך כלל שיש לך מנטור, הוא גם מספק את הנטוורק שלו, יכול לספק לך. אתה עובד עם המנטור, ואז הוא אומר, אתה צריך את זה, אני מכיר, הנה בואו, אני אעשה לך אינטרדקשן איתו. אז גם המנטורים וגם הנטוורק של האקסלרייטור תורמים לחיזוק הנטוורק. לאקסלרייטור בפני עצמו יש את המוניטין שלו, בעיקר זה אקסלרייטור טוב. ושוב, ספרות רחבה מראה, שזה הורה, הראו את זה בדברים אחרים, אבל די דומים, שאם יש לך ויסי מכובד, קרן הון סיכון מכובד, זה משפיע על המנותין שלך, אם היית בחממה מכובד, זה משפיע על המנותין שלך, וכן הלאה, אז גם אם אתה נמצא באקסלרטור מכובד, זה משפיע על המנותין שלך, אז שוב, זה יכול לחזק את הלגיטימציה. והדבר האחרון, לפחות משליש מהזמן באקסלרטור, לא אולי, או רבע מהזמן באקסלרטור, מקצים גם לימוד איך מגייסים כסף, מלמדים מי זה האקוסיסטם הזה, מה תהליכי גיוס כסף, מפגישים את המשקיעים, הם לא ממש מביאים אותם עד לרמת ההשקעה, אבל בהחלט טריינינג לפנדרייזינג, אימון לגיוס כספים, זה אחד מהדברים המרכזיים שעושים באקסלרייטור. אז אתם יכולים כבר לראות בעצמכם שבעצם המרכיבים של אקסלרייטור ממשקים מאוד יפה בדיוק לאותם 5 חסמים שהספרות מראה לאורך שנים, שזה החסמים העיקריים ליזמות נשים. ולכן בעצם במחקר הזה אלינו 10 השערות, שהם בעצם 5 צמדים של השערות לגבי אקסלרייטור. זו השערה הראשונה והחצי השני שלה. בואו נתחיל רגע לפני זה. יש לנו גם הנחת יסוד, השערה שהיא השערה די חזקה, אתכם פחות צריך לעניין, אבל בניסיון פרסום של המאמר, שהוא כנראה עוד שנייה מתקבל למקום מאוד חשוב, זה אחד הדברים שאני צריך לשכנע אותם, יש לנו השערה שנשים יודעות איפה החולשות שלהם, איפה החסמים שלהם, ולכן הן באות למקום שיכול לספק את זה, אחרי זה אנחנו גם, הטענה היותר קלה שאקסלרטורים תורמים לזה, זה אנחנו מראים מקלות, הטענה שנשים יודעות שזה היה המטרה שלהם, אבל הסיבה שטענו את זה, זה אחד כהרבה מאוד מהמחקרים שמפינו מהם החסמים של יזמות נשים, אז הרבה מאוד מחקרים האלה זה נבוא ממחקרים שראינו נשים, שראינו יזמיות ושאלו אותם מה החסמים והם העלו את זה. ודבר שני, גם השערה שהיא, הנושא השני שבדרך כלל אנחנו מכירים, הרבה פעמים כולנו מכירים איפה החסמים, מה החסמים שלנו, זה לא דבר שמפתיע, והדבר השלישי, שאפילו אם לא יודע, אפילו אם אני לא יודע בפירוש מה החסם שלי, אם
יזמית לא יודעת דווקא מה החסמים שלה, וכן זה שהרבה יזמיות אומרות לה, זה תרם לי, אז בכל מקרה יגיעו שם, ואני אומר, מחקרית זה החלק הטיפה שהם צריכים להתאמץ להצדיק אותו, אבל הצלחנו לשכנע את הקוראים. אז בעצם כל השערה היה לנו צמד השערות, א', שנשים נכנסות לאקסלרטור במטרה לחזק את ההון האנושי היזמי שלהם, וב' שבאמת אקסלרטור הם יצליחו לתרום להם לחיזוק ההון האנושי, והטענה שלנו שיותר מגברים. למה יותר מגברים? משתי סיבות עיקריות. הסיבה החשובה ביותר זה פשוט כי יש להם יותר גאפ. אם אני נמצא בנקודה יותר נמוכה, יש לי הרבה יותר קל להתקדם. כרגע זה תחום חלש לי, זה הרבה יותר קל לקדם אותו. מי שכבר מגיע עם נטוורק מאוד מאוד רחב, אז התרומה לנטוורק יותר חלשה, זה הדבר הראשון. אבל הדבר השני, יש גם הרבה ספרות שמראה שלעומתנו הגברים שאנחנו קצת בעייתיים, ואנחנו לא יכולים לעצור אמרו כי יש ווי, זה לא בעיה, ואנחנו לא יודעים לעצור ברמזור להגיד, רגע, תגיד איך מגיעים לפה, זה נורא משפיל את האגו שלנו. נשים יותר מוכנות לקבל אדווייס. יש הרבה מחקרים שמראים את זה, שנשים הרבה יותר פתוחות, הם לא רואים בזה פחיתות באגו, שהם ישאלו מישהו יצא, ולכן גם עכשיו שבאמת אקסלרייטורים ומנטורים יכול דווקא להם יתרום יותר, כי הם יהיו יותר פתוחות מזה, מה שגברים פתוחים מזה. אז זו השערה הראשונה. השערה השנייה, שוב, כולם לא יפתיעו אתכם עכשיו, נשים מגיעות לאקסלרייטורים בשביל לחזק את הנטוורק שלהם, זה אחת המטרות שלהם, ובאמת אקסלרייטור יתרום יותר לנטוורק שלהם. השערה השלישית שלנו, שנשים נכנסות לאקסלרייטור כדי לחזק את הסלף אפיקס שלהם, הביטחון היזמי שלהם, ושאכן אקסלרייטור הם תורמים לחיזוק הביטחון היזמי שלהם. השערה הרביעית, שנשים נכנסות בשביל לחזק את הלגיטימציה שלהם, ושבאמת אקסלרייטור הם תורמים לגיטימציה. אבל עכשיו ההפתעה, דווקא ב-access to capital, אז יש לנו טענה הפוכה. הטענה הפוכה שלנו נובעת מזה, שבסוף גיוס כסף זה שלב לא מאוד מוקדם בסטארט-אפ. זה קורה בגיל 2.5-3, ואתה בכלל לא יכול לגייס כסף עד ששאר הרכיבים שלך לא מספיק חזקים. ולכן חשבנו שבגלל שבשלב הראשוני, שוב, במוצע, נשים יזמיות עם הון אנושי יותר נמוך בתחום היזמי, עם נטוורק יותר נמוך, עם לגיטימציה יותר נמוכה ועם סלף-אפיקסי יותר נמוך, אז הם יותר רחוקים מזה, וכרגע הפוקוס להם יהיה פחות שם. ולכן אנחנו גם שזה פחות תהיה מטרה שלהם, כי זה נראית עדיין מטרה יותר רחוקה, ובוודאי משהו יותר אפילו שפחות התקדמו בזה, כי אולי שוב, תכף אני אסביר איך בדקנו, אולי בטווח הארוך זה ישפיע מאוד על access to capital, אבל כשנה אחרי היציאה מהאקסלרייטור פחות, אך לא נראה התקדמות, כי זה עדיין די רחוק, הם קודם צריכים את התנאים המקדימים לשפר אותם, ואז הם יהיו מוכנים לשפר את הנושא הזה. אני כבר אגיד שזה גם חלק מהחולשה במסקנה שלנו, שיש פה חולשה אנחנו נראה תכף שבעת בהשערה הזאת צדקנו, וזה חולשה בעולם הזה של אקסלרייטורים. וזה ככה השערות, הבנו מה החסמים, הבנו מה אקסלרייטורים נותנים, ולכן זה די באמת נרמה הגיוני שהם יתרמו לזה, ורק נספר לך אז איך עשינו את זה. התחלנו קודם כל, ראיינו, עשינו 60 רעיונות עומק של בערך שעתיים, מה שנקרא רעיונות פתוחים, רעיונות שבאנו ומה שאלנו, לא דברים שהם שאלות מפומדות, בכל רעיון טיפה חכה ודברים אחרים, שניסינו בהם להבין מה האקסלרייטורים נותנים, דיברנו גם עם מנהלי אקסלרייטורים, גם עם מנטורים ומנטוריות, וגם עם יזמים ויזמיות, וניסינו לשאול מה האקסלרייטורים נותנים, מה המנטורים נותנים, מה הם מקבלים, מה לדעתם זה תורם ליזמים, זה היה מין 60 רעיונות בשביל להבין, זה כבר היה לפני 4.5 שנים, להבין יותר לעומק מה זה אקסלרייטור, ומה אנחנו בכלל יכולים לצפות שאקסלרייטור יתרום, ואני מזכיר דרך אגב, זה היה לפני שבכלל ידענו שאנחנו הולכים למחקר על יזמות נשים, זה בכלל היה מחקר שעסק באקסלרייטור באופן כללי. מתוך זה בנינו שאלונים, מה שנקרא structure interview, שאלונים מקודדים לחלוטין. הם כן היו שאלונים, גיא כאן מכיר, זהו. גיא, אתה פה איתנו? גיא היה אחד מעוזרי המחקר שלי, היה צוות ענק, היינו כבר לאורך השנים, זה הרבה מאוד רעיונות, אז גם גיא היה שם. אז השאלונים הם fully structured. זה שאלון טלפוני של חצי שעה בערך, או 45 דקות, אבל מאוד מעמיק, אבל בסוף, כל תשובה זה או מספר או אמירה מאוד מדויקת, אין פה... נראה לי שגיא רצה להגיד משהו, גיא רצית להוסיף? רצית גיא להגיד? אני פה, ושבאמת תחילת התואר גיל לימד אותנו, חשף אותנו לעולם הזה, ויש את שותף שלי מאור, שהוא לקח אותו להיות עוזר מחקר, ומאור דיבר עם גיל, וגם אני פתאום הצטרפתי להיות עוזר מחקר, וזאת האמת זה חוויה, זה לשמוע מהאנשים מה הם עברו, ובאמת היה כיף. הם ראינו הרבה הרבה יזמים ויזמיות, ומנטורים ומנטוריות,
אבל שוב, אבל בסוף זה נכנס למה שבסוף אפשר לקחת אותו לסטטיסטיקה. למרות שזה רעיון טלפוני, בסוף זה הכל מקודד עם מספרים או עם דברים מאוד ברורים. אפשר לשאלה? מה? יש לי שאלה, דווקא מעניין. מעניין אותי לדעת איך יכול להיות לצורך העניין שאתה עושה שיחה של מחקר של בין 45 דקות לשעה עם בן אדם, ואתה מצליח להחזיק אותו בשיחה. כי אני כאילו באתי מעולם המחירות בטלפון, וכאילו גם אם זה היה לי הכי חמים בעולם, אחרי 2, 3, 10 דקות הבן אדם מאבד אותך כאילו, וכבר עונה לך כן, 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 כדי שתמשיך. אז אני אגיד לך כמה דברים. א', זה בזכות אנשים כמו גיא, שהבאתי עוזרי מחקר ועוזרות מחקר מצוינים, אבל מעבר לזה, באמת בנים פה, זה חלק מסיבת ההצלחה, שאלות שהיזמים והיזמות והמנטורים והמנטורות הרגישו, שאנחנו נוגעים בנושאים חשובים. אני לא יודע אם גיא חווה את זה, היה לי כמה עוזרות ועוזרי מחקר שסיפרו לי שהיזמים רצו אפילו לדבר יותר, או שהם אחרי זה אמרו, אני רוצה גם שגילי ראיין אותי, כי הצלחנו לגעת בדברים שגם אותם התרידו, נגענו בנושאים אמיתיים, ואפילו כמה פעמים אמרו להם, כבר ראיינו אותם פעמיים למחקר לאקסלרייטורים, אף פעם לא שאלו שאלות רלוונטיות. שוב, אני אעיד פה, באמת, אני כבר 20 שנה חוקר יזמות, הבנתי בדיוק מה השאלות הרלוונטיות, שאלנו פה שאלות מאוד מאוד טובות, קצת דילגתי פה, היו שבעה גרסאות שונות של השאלון, ניסינו, תקענו, עד שהגענו לשאלון מאוד מאוד נכון, וגם עכשיו אנחנו עושים עוד טיפה תיקונים שלו, אז אני אומר, בגלל שצריכנו להגיע באמת לשאלות שהטרידו את כולם, רק להסביר טיפה, אקסלרטורים התחילו להתפתח בישראל ב-2011, תופעה שצמחה במהירות, אבל לכולם היו עליה המון שאלות. כולם ניסו להבין רגע, זה עוזר, כמה זה עוזר, מה צריך לעשות, איך עושים את זה נכון, והצלחנו לגעת בנושאים שבאמת כאבו לכולם, הטרידו את כולם, ואני חושב שבגלל זה זה הצליח. גיא, אתה רוצה להוסיף על זה משהו בהקשר הזה? אני חושב שגם ההון האנושי של אנשים שהולכים לאקסלרטור, ואנשים שבתוך העולם הזה, יש להם הרבה רצון לתרום לקהילה בחזרה, ובאמת לפתח את העולם הזה יותר, אז כאילו מרגישים סוג של שליחות, גם לבוא ולהתראיין, אם זה מנטורים שבאים לאקסלרטורים, או אם זה מנטורים שמתראיינים, ואם זה יזמים שעכשיו רק שימו את האקסלרטור והם נלווים והם רוצים לשתף מהידע שלהם ושמישהו יקשיב להם, וזה בערך מה שמושך אותו. אז פה גיא אמר נקודה נורא נכונה, זה נורא מעניין, שוב, אני חוקר יזמות המון שנים, אחד הדברים המדהימים שזה חלק מסיפור ההצלחה של ההייטק הישראלי, יש פה תחושה של להחזיר לקהילה. רק שכחתי לספר פה, כל המנטורים והאקסלרטורים, בארץ יש מאות כאלה, לי בדאטה בייס יש איזה 2,000 מנטורים, הם כולם עושים את זה בהתנדבות, הם נותנים באקסלרטור לפעמים 40 שעות, 50 שעות, זה אנשים ששעה שלהם הייתה עולה $2,000 ונותנים את זה בחינם, אז יש באמת תחושה נורא של לעזור, ואני מסכים עם גיא שגם המחקר הזה עזר, כי גם מבחינת המחקר זה חלק לפתח את האקוסיסטם, זה להבין אותו יותר טוב, זה שמיים שזה לא איזה מחקר מגדל השן הזה, מחקר מאוד פרקטי, ושוב, שוב, זה לא עיקר המחקר, שעושים אחרים למחקר, אז הם נורא רצו שזה פעולה. אבל באמת בזה אני אגיע, וגם היה פה, זה בגלל שאתה דביר, הצלחנו להגיע לאחוזי מענה מטורפים, וזה בגלל שבנינו פה משפך שיווקי, כל מי שלומד שיווך, משפך שיווקי, נכון. המשפך שיווקי התחיל מזה שבכוונה אני פונה אליהם דרך הלינקדאין שלי, כדי שיראו בדיוק מי אני, גם הרבה מהם מכירים אותי. אחרי הפנייה שלי בלינקדאין, אני פונה אליהם גם במייל, אחרי זה, ואז אני אומר, יש שם שאלה, הוא יכול להגיד, אם הוא לא רוצה להתראיין, אם כן, אז אני אומר, גיא יתקשר, ייצור לך קשר באימייל מחר, ואז גיא פונה אליו, וגם היינו קצת אגרסיביים, ולגיא אמרתי, אתה פונה אליו עד 3 פעמים, פעם ראשונה, אחרי שבועיים עוד פעם, אחרי שבועיים עוד פעם, רק אם הוא 3 פעמים לא ענה, רק אז נותנים לו, היינו קצת אגרסיביים, אז הגענו לאחוזי מענה של 30% מענה, סך הכל ראיינו עד היום, היום כבר יותר, מה שנציג לכם, 779 יזמים ויזמיות, אחוז מענה די זה לגברים ונשים, ואת האמת, זה הרבה יותר מ-30% מענה, כי הרי פעמים אנחנו פונים לשלושה יזמים ויזמיות שהם כולם באותו סטארט-אפ, כשאנחנו מסתכלים אחוז מענה פר סטארט-אפ, שני שליש מהסטארט-אפ שפנינו להם, ראיינו אותם, זה אחוז, תבינו בספרות בדרך כלל, מדברים ל-5% מענה, צריכנו להגיע למשהו מאוד מדהים, ולכן הממצאים מאוד חזקים בהקשר הזה. ורק אני אראה לכם, זה הממצא הראשון שמנו בכלל התחיל המחקר, כי המחקר הלך לכיוונים אחרים, פתאום ראינו ששוב, אנחנו יודעים שבישראל אחוז היזמיות בכל ההייטק זה 7.4%, ופתאום מצאנו את הממצא הזה באקסלרייטורים,
אחוז היזמיות זה 15.3, שוב עדיין נמוך מאוד, עדיין אנחנו רוצים להגיע יותר גבוה מזה, אבל פי 2 ממה שבתעשייה, ולכן זה היה מאוד מעניין להבין את זה. אני כן יכול להראות שגם ראינו שבאקסלרייטורים שונים יש מספרים שונים, נגיד באקסלרייטורים של הממשלה זה 22%, באקסלרייטורים של קרנות הון סיכון זה 9.5%, גם בתוך קטגוריה יש הבדלים, נגיד באקסלרייטורים באקדמיה, היה אקסלרטור אחד עם 60%, ואפילו היה אקסלרטור אחד עם 0%, אז יש עוד שאלות שלהם לא נגע במחקר הזה, אבל ראינו כל ממצאים על אחוזי יזמות נשים, אבל אנחנו התייחסנו במחקר הזה בעיקר למספר הגדול, קודם כל להבין בכלל למה אקסלרטורים מביאים יותר אחוז ליזמות נשים. אז רגע אני אדלג על זה, זה לא קריטי, נגיחה בזמן הזה, אני רוצה קצת להראות לכם קודם כל. הנתון של ה-NGO שם היה מטורף. מה ב-NGO? הנתון של ה-NGO, מעל 50%, קרוב ל-60. גם קשור להפלילות מגדריות. לא, NGO זה 19%. זה המספר הכולל. NGO for Women, 56.3. זה צריך להבין, זה דווקא מפתיע לכיוון ההפוך. זה אקסלרייטורים שהם רק, שהם אקסלרייטורים מיועדים לנשים, ועדיין גם שם רק 50% לנשים. עכשיו, זה לא רע לדעתי, אני חושב שמיזם צריך להיות מעורב, אבל אלה אקסלרייטורים שאפשר להתקבל להם רק אם לפחות אחד מחברי הצוות זה אישה. ועדיין זה רק 50%, כן. אני יודע להגיע על זה, לא קריטי. בנושא שאני קצת להראות לכם קודם כל, מידע קודם כל, קצת רקע, נתון רקע מה מצאנו על המאפיינים של היזמים והיזמיות תוך השוב. 779 יזמים ויזמיות, זה 647 יזמים, 132 יזמיות. הגיל שלנו די זה, דרך אגב, וזה לא מפתיע, הגיל, הסיפורים שהגיל שיזמים זה חבר'ה בני 18-20 זה קשפוש. הגיל המוצא של יזמים בישראל ובעולם, זה באמת בין 35-40, כי צריכים להגיע ליזמות בדרך כלל עם מספיק ניסיון, יש שוב את אושרי ושחר שהן יזמיות צעירות, אבל בדרך כלל הגיל הממוצע הוא כמו שמצאנו פה, זה, אז הגברים היו טיפה יותר גדולים. גיל, אין מיוחדות. מה? כן. אין מיוחדות. אין מיוחדות. מבחינת השכלה, אז באמת ראינו מה שסיפרתי לכם קודם. לנשים יש יותר השכלה. 57% מהנשים היה להם תואר שני ומעלה, ורק 40% מהגברים היה להם תואר שני ומעלה, אבל כשאנחנו מסתכלים נגיד השכלה טכנולוגית, אז כבר זה מתהפך. גברים זה כמעט 50% השכלה טכנולוגית, נשים זה רק 25%. אני לא עובר אתכם כזה אקדמית, הכל מובהק פה סטטיסטית מאוד חזק. השכלה בין העסקים אין פער, כי יש פער, אבל הוא לא מובהק, פער מאוד קטן. ומצד שני, כשאנחנו מסתכלים על תחומים של מדעי החיים, מדעי הרוח ומדעי החברה, אז נשים יש להם יותר. אז שוב אנחנו רואים מה שיהיה לכם קודם, יש עוד ממצאים שהראו את זה, אז מה שיהיה לכם קודם, שלנשים בדרך כלל יש הון אנושי יותר גבוה, אבל פחות הון אנושי מתאים ליזמות. לפחות בישראל, שהיזמות היא בעיקרה טכנולוגית, אז זה פחות מתאים. כאן שאנחנו מסתכלים בעוד תחומות, נגיד, מה הרקע, איפה הם עבדו לפני זה, באיזה תפקידים. אז הרבה יותר גברים עבדו בתפקידי R&D, 50% מהגברים שהם יזמים, 33% מהנשים שהם יזמיות. היה עוד כמה דברים עבדים, לא מהותיים. שוב, לא מפתיע, שוב, יחידות טכנולוגיות צבאיות, 8200 וכאלה, אז אצל הנשים זה היה 17%, אצל הגברים 27%, אז שוב אנחנו רואים יותר התאמה לסטארט-אפים מהבחינה הזאת, ויותר גברים עבדו לפני זה, ברקע שלהם, לפני שהפכו ליזמים בעצמם או יזמיות, בסטארט-אפים או בחברות רב-לאומיות. ושוב, הספרות מראה שניסיון בסטארט-אפים וניסיון בחברות רב-לאומיות זה ניסיון טוב לקראת להיות בעצמך יזם או יזמת. אז שוב, אנחנו רואים פערים מהותיים לטובת הגברים פה. אז באמת, כמו שהיה לכם הספרות העולמית, גם פה ראינו באמת שלנשים יש יותר הון אנושי, אבל יש להם קצת חולשה בהון אנושי יזמי. לעומת זה נשים, אז איפה הם עבדו יותר? או כעצמאיות או כ-NGOs. שוב, זה ניסיון שהוא טוב, הוא פחות מתאים כיזמיות טכנולוגיות. אז שוב, רק לסכם את זה, אז באמת ראינו בדיוק מה שהספרות אומרת, שנשים כן מגיעות עם יותר הון אנושי באופן כללי, אבל פחות הון אנושי שמתאים בדיוק ליזמות. זה אומר יותר השכלה, אבל פחות השכלה טכנולוגית, פחות ניסיון ב-R&D, פחות ניסיון ביחידות צבאיות טכנולוגיות, ופחות ניסיון בסטארט-אפים ובחברות רב-לאומיות. ואז התחלנו את המחקר, ואז המחקר בעצם בדקנו קודם כל, מה היו המטרות שלהם? רק נסביר לכם איך זה נעשה. שאלנו אותם, בואו תגיד לנו מה היו שלושת המטרות העיקריות שבשבילם נכנסתם לאקסלרייטור. היו 17 מטרות אפשריות, גיא שוב יכול להעיד על זה. ברקע לא היה כתוב סוגי מטרות,
הוא שאל שאלה פתוחה, אבל אז הוא יכניס את זה שזה לא ייפול, כי אחד יקרא לזה ליש כסף, אחד יגיד להביא משקיעים, אחד אפשר לקרוא לזה ב-50 שמות, אז בסוף יש קטגוריה שנקראת גיוס כסף, או יש קטגוריה שנקראת פיתוח מוצר, או יש קטגוריה שנקראת חידוד קהל יעד וכן הלאה. זינו 17 קטגוריות שונות, שזה זינו מתוך הרעיונות הפתוחים, איזה דברים פוטנציאליים אפשר להתקדם בהם, ואז שאלנו את כל אחד, מה היו השלוש מטרות העיקריות שלך להיכנס לאקסלרייטור, וכמה הן היו חשובות, בין 1 ל-5, נכנסתי לאקסלרייטור בשביל לחזק את הנטוורק שלי, וזה היה חשוב לי במידה 4, נכנסתי לאקסלרייטור בשביל לחזק את הצוות היזמי שלי, וזה היה חשוב במידה 2, אז זה משאלנו את כל היזמים והיזמיות, ואנחנו רואים פה, בדיוק בדברים שדיברתי עליהם קודם, פער מובהק אצל אנשים שזה המטרות יותר חשובות, מבחינת לצבור ידע יזמי, למידה יזמי, שזה בעצם החיזוק ההון האנושי היזמי, אז אצל נשים במוצע זה היה 1.7, אצל גברים 1.5, שוב, זה מאוד נמוך דרך אגב, כי תזכירו, יש 17 מטרות שונות, אז המון פעמים זה מסמן בתור 0, כשהם לא ציינו את זה כאחת משלוש המטרות, זה מסומן כ-0, ולכן ברור שזה כולם מאוד נמוכים יחסית, אבל הפער הוא פה מובהק וחזק, אז נשים הרבה יותר באו בשביל לקבל הון אנושי, נשים הרבה יותר באו בשביל לקבל, לחזק את הנטוורק שלהם, נשים הרבה יותר הגיעו בשביל לחזק את הביטחון העצמי היזמי שלהם, נשים הרבה יותר הגיעו בשביל לחזק את הלגיטימציה שלהם בשוק, ומה שמובהק לכיוון ההפוך, הם באו דווקא פחות, פחות הם סימנו כמטרה, ושוב, זה למרות שהראינו שזה אחד החסמים שלהם, אבל בגלל שאנחנו טוענים שזה חסם שהוא קצת יותר מאוחר, עד שאתה לא מוכן עם דברים אחרים, אין לך טעם להגיע לכסף, וזה גם דרך אגב מעניין, שנשים הבינו את זה, שזה לא נכון כרגע את זה לסמן כמטרה, אם אני עדיין צריכה עוד לפתח עוד דברים אחרים, אז דווקא גברים באו עם יותר מטרה גבוהה לגייס כסף, ונשים פחות. אז גם זה מתאים להשערות שלנו, ואנחנו רואים שחמשת הדברים המובהקים, חשוב להגיד, כמו שאמרתי, יש עוד 12 מטרות שונות, שבהם היו עוד כמה שגברים יותר גבוהים בהם, וכל השאר לא היה הבדל, אז זה לא שהכל נשים יותר גבוהות, זה לא, גם לא יכול להיות, כי בסוף אתה צריך לבחור שלושה מתוך ה-17, אז אני אומר, זה שזה נפל בדיוק על מה שאמרנו, זה מראה מאוד חזק שצדקנו בהסבר שלנו, והצד השני שאלנו עכשיו, במה הם התקדמו? עכשיו בדקנו, כאן זה היה מה המטרה, והשאלה השנייה הייתה, אוקיי, בעקבות האקסלרייטור, כמה התקדמת במטרה שלך או במטרה שלא סימנת? יכול שמשהו לא סימנת במטרה, אבל דווקא בו התקדמת. מה היו שלושת הדברים שבסופו של דבר הכי התקדמת בהם באקסלרייטור, וגם פה אנחנו רואים שבאמת בהון אנושי, בצבירה את ידע יזמי, נשים התקדמו הרבה יותר בצורה מובהקת, חיזוק הנטוורק היזמי שלהם גם, נשים התקדמו הרבה יותר מגברים, חיזוק הביטחון העצמי היזמי, גם נשים התקדמו הרבה יותר, גיוס הון להפך, הם התקדמו פחות, בצורה מובהקת, ומה שלא מצאנו, לא הצלחנו להוכיח וחשבנו, הלגיטימציה שלהם לא התקדמה מספיק. בסיפור הזה הם לא התקדמו, דרך אגב, זה חלק מהשערה שלנו שניסינו להבין למה זה, כי בסוף הלגיטימציה לא רק תלוי במה האקסלרייטור נותן לך, אם השוק הוא בסוף שוק מפלש, אז זה לא יעזור. אם השוק, בסוף השוק הוא עם סטריאוטיפים, או שוויניסטי, או לא משנה מה, אז מה שלא יעשה אקסלרייטור, זה לא בטח יעזור. אז מה שאנחנו פה שוב, טעינו בהשערות, לא הצלחנו להוכיח אותה, זו הייתה השערה חשבנו שהתקדמו בזה ולא התקדמו, והסבר שלנו שכנראה, כי זה לא דבר שרק אקסלרייטור תורם לו, הוא באמת, הוא מנסה לעשות שלו, אבל זה לא משפיע, שוב, כן חשוב להגיד שגם הגברים וגם הנשים מרגישים, התחזקו בלגיטימציה, פה שכחתי להגיד, פה השאלה הייתה בין מינוס 3 לפלוס 3, כי מישהו יכול גם להגיד, דווקא בגלל האקסלרייטור הרד לי הביטחון העצמי, דווקא בגלל האקסלרייטור ירדה לי הלגיטימציה, אז כן חשוב להגיד שגם נשים וגם גברים התחזקו בנושא הזה. זה לא שהם לא התחזקו, אבל אין פה פער. נשים וגברים באותה מידה, אז זה לא צמצם את הפער המגדרי ביזמות. אז שוב, רק ככה לסכם את מה שראינו, אז השערה הראשונה שלנו הייתה שנשים קודם כל יסמנו חיזוק ההון האנושי היזמי כמטרה, ואכן מצאנו את זה. הדבר השני שסימנו, שנשים בפועל גם התקדמו יותר מאת בהון האנושי שלהם, וגם את זה מצאנו. שהוא חשוב להגיד גם נשים וגם גברים בכל חמש המטרות האלה התקדמו, שלמחקר אחר שאנחנו עושים, זה רק להראות שאקסלרייטור זה משהו חיובי. הוא חיובי גם לנשים וגם לגברים, אז זה בלי קשר, אבל נשים מתקדמות יותר, גם מבחינת הנטוורק, הרשת החברתית, הרשת העסקית שלהם,
אז גם נשים, באמת כמו שחשבנו, גם ציינו את זה יותר גבוה כמטרה, וגם בפועל התקדמו בזה יותר. גם מבחינת הביטחון העצמי היזמי, אז כמו שאמרנו, גם נשים ציינו את זה יותר כמטרה מגברים, וגם בפועל יותר התקדמו בזה. הנקודה הבאה, אמרנו בלגיטימציה, אמנם נשים סימנו את זה יותר גבוה, אבל דווקא פה זה לא הצליח. ראינו ששוב, הם כן התקדמו, וגם הגברים התקדמו, אבל אין פה, אנשים לא התקדמו יותר. אז שוב, לא, זה לא שאקסלרטור לא טוב לגיטימציה, אבל הוא לא מצמצם את הפער המגדרי, כי גם הגברים וגם הנשים התקדמו באותה מידה. כן. פרמטר האחרון, אולי הוא מושפע מזה שנשים יותר נוטות לדעת הסביבה, כאילו, למרות שהן עשו את המסלול כמו גברים, אבל הן מושפעות יותר ממי ש... איך אנשים אחרים, או בתעשייה, או אפילו במשפחה, מגיבים לתהליך שהיא עשתה, שפחות יש תמיכה סביבתית. אולי זה הגורם? אני מסכים מאוד, כי בית חשוב להגיד חולשה שלנו. החולשה שלנו שבסוף שאלנו את היזמים, את היזמות לדעתם, כמה התקדמת בה. אני כן צריך להגיד שוב, זה עדיין מספיק חזק, כי תזכרו שבסוף זה משחק סכום אפס. כל אחד צריך להגיד באיזה מתוך ה-17 דברים הוא התקדם. אז זה לא... אם נשים היו בהכל, אם נשים היו תמיד גברים נורא סנובים, תמיד אומרים שהם התקדמו הרבה ונשים לא, אז היינו רואים את זה בכל הדברים. אבל יש דברים שגברים יותר התקדמו, יש דברים שנשים יותר התקדמו, יש דברים שאותו דבר, אז... אז זה לא מצליק את זה, אבל אני מסכים שבלגיטימציה אני מאוד מסכים איתך, כי מאוד יכול להיות שבאמת אנחנו הגברים קצת מנופחים באגו שלנו, ואנחנו בטח, הייתי נורא לגיטימי, גמרתי את זה והלגיטימציה שלי הייתה, ויכול להיות שנשים דווקא הן יותר ככה אנגליות, אני לא בטוח. אבל אני חושבת, אם הבנתי נכון את מה שציינת מקודם, ובהתייחס למה שטניה שאלה, הביטחון העצמי שלהם עלה. זה שהביטחון העצמי שלהם עלה לא בהכרח אומר שהשוק נותן להם יותר לגיטימציה, השוק בסוף מותן מכוחות אחרים, היסטוריים יותר, רחבים יותר. אז יכול להיות אבל שגם שם הפער, בהתייחס למה שטניה אומרת, התפיסה שלהם את עצמם השתפרה, הם באמונה עצמית חזקה יותר, אבל לגיטימציה זה ואחר כך איזושהי רפלקציה של השוק גם. זה לא רק מה. קודם כל אמרתי, קודם כל זה תלוי בשוק ולכן זה לא זה, אבל כן אני מזכיר, יש לנו פה, בנקודה הזאת יש לנו קצת בעייתיות במחקר, כי שאלנו את הלגיטימציה, את הנשים, מה הם חושבים של הלגיטימציה שלהם, שאלנו אותם כמה אתם חושבים שאתם יותר לגיטימיים באקוסיסטם היזמי, כמה אתם יותר לגיטימיים בעיני משקיעים, וכמה אתם יותר לגיטימיים בעיני פרטנרים. הדרך הנכונה הייתה לשאול זה את האנשים עצמם, לא אותם. לשאול את הקרנות על סיכון, כמה הם לגיטימיים ביניכם, אבל זה כבר המחקר אחר, זה כבר לקנות... אז אני יודע שפה זה מקום, שם המקומות זה פחות בעייתי, שאלנו אותם. פה זה מקומות בעייתי, כי קשה לך לשאול, אז זה רק אומר מה הוא חושב של לגיטימית, לא אומר מה לגיטימית באמת, אז אני מסכים שהנתון הזה הוא בעייתי קצת. אבל חיים איתו, אבל הוא בעייתי, אני מסכים, הוא גם יכול שבית לא יצא... חקר השך, גיל. נכון, נכון, השארנו זה מקום. ובסוף, כמו שאמרנו... אנשים פחות אוהבות להתאמת מול הסביבה. זה גם... אז שוב, אני אומר, אני באמת לא יודע את זה עדיין. כן, יש לנו רצון להיכנס למחקר עומק, שבאמת נבוא עם תוצאות כבר ונראה נשים יזמיות לגבי התוצאות כבר, עוד לא הגענו לשלב הזה. ובהחלט, כי פה, אנחנו כרגע, יודעת, למה שדענו בתחילת, לפני שהתחלתי לדבר, השאלה ששאלת, אנחנו כרגע באנו והצגנו אובייקטיבית לחלוטין, בלי הרבה דעה, כאילו, כן ניסו לבנות טיעון, אבל הצגנו סוף מה נתונים, אינטרפטציה לא צריכים לעשות, באמת. אינטרפטציה, בעיקר לדברים המפתיעים, צריך להבין מה הם, ולא עשינו את זה עדיין. מסכים שזה מאוד מעניין. ושוב, כמו שהראינו, דווקא בגיוס הון, הם גם נשים באמת סימנו את זה פחות, באמת הוכחנו את זה, הם פחות סימנו את זה כמטרה שלהם, ושוב, האינטרפטציה שלנו הייתה כי הם מבינות שזה צעד הבא. דרך אגב, אחת המצוות שלנו, שיכול שנכון לנשים לעשות גם פרה-אקסלרטור ואחרי זה אקסלרטור, כי בגלל שגיוס הון הוא כל כך חשוב, כן חשוב שבסופים יקבלו אותו מאיזה מקום מסוים, את היכולת הזאת, ולכן זה חשוב, ושוב, גם יקלמו לזה פחות. בסך הכל, את רוב ההשערות שלנו מצאנו נכונות. אני רוצה ככה לסכם את זה, אז רגע, מה מצאנו ויותר מזה, מה אנחנו לומדים מזה. אז שוב, אנחנו יודעים מהספרות, וראינו את זה גם אצלנו, שאחוז יזמות נשים הוא מאוד מאוד נמוך, בטח אם זה יזמות הייטק הוא עוד יותר נמוך, ופה אני אגיד גם אמירה, היא גם כלכלית חד משמעית, אבל גם ערכית. זה דבר שלהעלות את אחוז היזמות נשים, זה דבר א', שהוא חשוב לצמיחה כלכלית.
יזמות תורמת לצמח כלכלית, וככל שאם 50% מהאוכלוסייה לא ממש את הפוטנציאל שלה פה, זה פוגע כלכלית, זה גם יוסיף ליותר חדשנות, בעיקר שגם חשוב מגוון וחדשנות, כמו שאמרתי, יש מחקרים שמראים שבכלל צוותים ניהוליים שמוכבים גם מגברים וגם מנשים, זה צוותים ניהוליים יותר טובים, כי יש פה מגוון, וגם לשוויון, שבפני עצמו זה גם חשוב, אז גם לשוויון מגדרי זה יתרום, אז לקדם יזמות נשים זה מטרה חשובה קודם כל. הראינו שיש חמישה חסמים עיקריים שהספרות מצביעה עליהם, את כל הספרות, הרבה מאוד מחקרים אמפיריים כמו שלנו בהקשרים אחרים מצאו את אותם חסמים, שזה הון אנושי פחות מתאים ליזמות, הוא יותר גבוה ופחות מתאים ליזמות, רשת חברתית פחות אסטרטגית, ביטחון עצמי יותר נמוך ביזמות, לגיטימציה יותר נמוכה, וחסם בכניסה, בהשגת מימון. באמת הראינו שאקסלרטור נוגע בכל אחד מהחמישה דברים, אני חשוב לזכור, גם באלה שהם התקדמו פחות מגברים, גם שם הוא תורם, אז הוא תורם בכל אחד מהחמישה האלה. בחלקם אפילו הראינו שהוא תורם אפילו לנשים יותר מגברים, אבל בכולם הוא תורם, אז באופן כללי, בלי קשר הוא טוב לכל החמישה דברים האלה לנשים. כן, נורא נורא חשוב להגיד פה, וזה שבסוף אנחנו מתייחסים לחסם, כמו שאמרתי בהתחלה, לנקודת הכניסה שלנו לאקסלרטור, אבל הדברים האלה נובעים מתוך תנאי קדם, שהתנאי קדם האלה נבעו מתוך הסללה חברתית, שוב, מה זה הסללה? שנשים מגיל צעיר, התרבות דוחפת אותם, נגיד, אנחנו ממש רואים את זה, שעד גיל מסוים, נשים יותר חזקות מגברים אפילו במתמטיקה בבתי ספר, ופתאום הם מפסיקות ללמוד את זה. יש הסללה תרבותית, חברתית, בשוק העבודה, ובטח גם אפליה, אז כל אלה מביאים לאותם תנאים פחותים בהתחלה, ושוב, אנחנו מנסים לדבר, לא איך פותרים את כל הבעיה שזה חשוב, אבל זה לא אנחנו עוסקים בו, כבר שהגענו לנקודה אותי, שזה כבר המצב, איך אנחנו יכולים להקטין את הגאפ הזה, ופה מתראינו ש... אז אקסלרטור הם לא פתרון לכל הבעיה שאותה צריכים לפתור במקומות אחרים, אבל היא כן יכול להקטין את הבעיה שכבר, בנקודת הפתיחה שכבר הגענו אליה. אז אני אומר, מראש אני אומר, כי הרבה, גם כשהצגתי את זה בכנסים וזה, אז ישר הלכו למקומות אחרים, אנחנו לא עוסקים בזה. כמו שאמרתי, אנחנו עוסקים בלבנה מסוימת בקיר, שער הקיר נורא נורא חשוב, המחקר הזה פשוט לא עוסק בו, חשוב להבין, אנחנו עוסקים בנקודת הכניסה, כבר הגיעו גבר ואישה בן 36 עם סטארט-אפ, איך אנחנו עכשיו מביאים לכן להקטין את הפער המגדרי שיש בהקשר הזה. כן חשוב להגיד כמה שאלות פתוחות שנשארו פה מאוד מעניינות. אחד, בעולם האקסלרטורים, קודם אורנה שמה לב לזה עם העין החדש בטבלה שלי, אז יש תופעה שנקראת, יש אקסלרטורים מיועדים לנשים. יש בישראל איזה 6 או 8 כאלה, אקסלרטורים שהם רק לנשים, ומהמחקר שלי לא רק זה, מאוד מחקר, כל מה שלמדתי על נושא האקסלרטורים, יש שאלה מאוד מעניינת, שאני יודע, אני לא יודע מה התשובה עליה, אבל היא שאלה חשובה. האם זה נכון לעשות אקסלרטור לנשים, או שדווקא נכון מה שאנחנו קוראים Woman Friendly Accelerator? לדוגמה, Mass Challenge, יש בו 40% נשים. אני, שוב פה זה, אני אומר, אמונה שלי, אני לא בטוח, אני חושב שזה יותר טוב. אני חושב שדווקא אקסלרטור הוא שהוא רק לנשים, בהקשר הזה, הוא לא ייתן אולי את הלגיטימציה שצריך, כי גם אם הוא מעולה, כי יכול להיות שאנשים שיסתכלו בחוץ, יגידו, היא באקסלרטור לא כי היא טובה, כי אישה, כי זה אקסלרטור רק לנשים. לא בטוח שהוא ייתן את הרשת החברתית החדשה שהיא צריכה, לא בטוח שהוא גם ייצג אותה לעולם העסקי בחוץ, כי אם לצערנו 94% מהמשקיעים הם גברים, אז צריכים להיות מוכנים לעולם הזה. זה כמו, התפקחתי פעם חברה טובה שלי שהיא עשתה לילדים שלה הומסקולינג. הסכמתי שזה יותר טוב, באופן שהיא מלמדת יותר טוב מבית ספר. אבל אמרתי, בסוף, מה לעשות? הילד והילדה שלך יגיעו לחברה הישראלית, אז הם יגיעו בגיל 19, הם קבלו את ההלם של החיים שלהם, אז אני לא יודע אם זה כזה טוב. אז גם, אז שוב, אני לא יודע מה התשובה פה, אבל יש דיון בספרות שאנחנו קצת התחלנו לדבר עליו, בדיון במאמר שלנו, מה יותר נכון, האם צריך. ויכול להיות שהפתרון הוא שנגיד עשו את זה ב-A2B, שזה אקסלרטור בעזריאלי בירושלים, אז הם עשו פרה-אקסלרטור שהוא מיועד רק לנשים, בשביל בעצם כביכול מה שאמרנו, את הפערים הראשונים לצמצם, ואז להיכנס לעוד אקסלרטור מלא, שבו כבר אז אולי גם בעצם יצליחו לחזק גם את נגיד access to capital. אבל זאת אומרת, זו שאלה שאין עדיין לתשובה, והיא דיון מעניין מה נכון, ויש, כמו שאמרתי, הרבה טמפרמנט פה לכאן ולכאן, יש לי הצעות, כי אם לא, צריך ככה וככה,
בחלק מהדברים שהייתי, אמרו לי, לא נכון, אקסלרטורים וזה, נשים כן צריכות אקסלרטור שיהיה מיועד רק להם, כי האקסלרטור הוא בגישה נורא גברית, וזה לא נכון. אז שוב, אני לא יודע מה התשובה פה, אבל זה דיון מעניין, מה יותר נכון. פה אמרתי, זה מקום היחיד שלא מחקרי, נטיית הלב שנראית לי שזה יותר נכון כאלה שהם שווים, אבל אני לא יודע להגיד שזה הדבר הנכון, אבל זה דיון מעניין. הדבר השני, שוב, לא נכנסו את זה פה, אבל ראיתי לכם הטבלה, יש פערים אדירים. נגיד, לצערנו דווקא שני סוגי אקסלרטורים מאוד חשובים, אקסלרטורים ששייכים לקרנות הון סיכון, ואקסלרטורים ששייכים לתאגידים, אחוז היזמות נשים שם מאוד נמוך. הסברה שלי פה, ופה זה ברגע של הסברה, אנחנו צריכים לחקור את זה, שנגיד, מה לעשות? כי שוק הון סיכון הוא כולו שוק של אנשים, אנשים נורא חכמים, נורא מוכשרים, גיל הממוצע שם הוא גיל 60. זה פערי דור לדעתי עדיין. ושמצקים אקסלרטורים, נגיד, באקדמיה, מנהלים אתם דרך על חבר הרבה יותר צעירים. אז יכול שזה, יכול שזה דברים אחרים, אני אומר, אבל זה מחקר מעניין שאנחנו רוצים להיכנס אליו, להבין את הפערים בין סוגי אקסלרטורים שונים, למה יש כאלה שאחוזים יותר גבוהים, ויש כאלה שאחוזים יותר נמוכים. ובתוך זה, מה שעוד מעניין, נראית לכם שיש גם פערים בתוך אקסלרטורים. גם בתוך אקסלרטורים מסוג מסוים, יש כאלה, נראית לכם באקדמיה, זה הכי מדהים. היה, לא אגיד איזה מוסד אקדמי זה היה, אבל אקסלרטור אקדמי אחד שהיה בו 0% נשים, ואקסלרטור אקדמי אחד שהיה בו 60% נשים. אצלנו אני יכול להגיד שהיה באזור ה-35-40% נשים באקסלרטור שלנו, במחזורים שלנו. אז גם פה זה מעניין מה משפיע על זה. מה משפיע על זה? האם אנחנו יכולים להסתכל כבר להיכנס יותר לעומק, אוקיי? איך בדיוק נראה תהליך הפרוסס הלימודי שלהם, איך נראה בדיוק התמהיל של המנטורים שלהם, איך נראה, אלמנטים שונים, אני יכול להגיד מה הדברים שבאמת יותר תורמים ליזמות נשים ודברים אחרים, ושוב, ואז, והחוכמה שאפשר לקחת זה גם, כשנלמד שם דברים, אפשר גם למדינות ממשלתית אחרת לתמיכה ביזמות נשים, להטמיע את זה גם שם, זה לא חייב להיות רק לאקסלרטורים, שנוכל לבדד מה הם אותם דברים שמאוד מסייעים, אז נוכל להטמיע אותם במקומות אחרים. ושוב, הנקודה הכי מטרידה, בגלל שבסוף זה הפער הכי הכי חמור, ודווקא אותו אקסלרטור לא הצליח לפתור, הוא לא הצליח לתפור, הוא אפילו העמיק אותו, ראיתם. כי דווקא גברים, ב-access to capital, מתקדמים יותר מנשים, אז זה סיפור נורא מטריד. זה סיפור שממש, אם רוצים להצליח לצמצם את הפער המגדרי ביזמות, צריכים לראות איך פותרים את זה, ופה אני אגיד באמירה נחרצת, זה גם חוץ מכל הדברים האחרים, של הסללה שזה משהו אחר, אבל זה גם אפליה, פשוט אפליה. שוב, כמו שאמרתי, כנראה חלקה נובעת, כי מה לעשות? כי זה כאשר 94% מהמשקיעים בעולם הם גברים, אז זה משפיע מאוד. בדיוק כמו שלטייס הרבה יותר קל לגייס, שהוא הולך לקרן הסיכון שהפרטנר שלו הוא טייס, לא בגלל שהטייס השני הוא זה, כי הוא רואה טייס והוא טייס, זה קל לא נורא. אז זה משהו שהוא, אפילו באדם שהוא ליברל בזה, אין מה לעשות, אנחנו בסוף, אך לא יכולים לצאת מההטעות של עצמנו, ולכן זה פער שהוא נורא נורא קשה, ועד שהוא לא ייפטר, לא להצליח לעשות באמת צמצום משמעותי בפער המגדרי ביזמות. זה כמו הזבובים בצנצנת סגורה, כאילו לא משנה כמה גבוה יקפצו, לא יוכלו כאילו לשבור אותה. אז זה איזושהי תקרת זכוכית שנשים כרגע, לא משנה כמה מתאמצות בעצם, לא יכולת לעבור. בסוף המשקיעים בוחרים צוותים יותר גבוהים. אז אני אומר, זה תקרה מאוד חזקה, וצריכים לחשוב, שוב, יכול להיות שפה, מי שהיה בקורס, אני מכיר, אני מדבר על זה שאת הסד הון סיכון הישראלית הקימים עם תוכנית ממשלתית יוזמה. יכול להיות שצריך לעשות פה תוכנית, להכניס יותר משקיעות לעולם הון סיכון, גם לתוכנית ממשלתית בשלב הראשוני. בשביל לעשות את זה מהפכה פה, כי באמת, אפילו ראיתי איזה דוח שיצא לפני איזה כמה ימים, שבנושא הזה זה לא משתפר. זה אפילו ירד טיפה אחוז הפרטנריות בעולם הון סיכון ולא עלה. אז זה פער שהוא מת, זה תקרה נורא נורא חזקה, ועד שאותה לא נשבור, היא מתוך החמישה חסמים, חסם הסוף שהוא נורא נורא משמעותי, אז הוא נורא קריטי, ואיפשהו כאילו זה נגמר באכזבה המחקר, אני יודע שכאילו, שזה לא נפתר. וזה גם אמרתי בזמן של שעה, ואני רוצה שקף אחד להראות לכם על שני דברים מגניבים שאני עושה עכשיו, שהם במחקר אחר והם גם בהקשר הזה. אז אחד זה, אני יודע, אני חייב לספר פה, אני גם באקדמיה, כמו בכל מקום אחר, אתם גם מנצלים הזדמנות. והיום הנושא של יזמות נשים זה נושא נורא חם לפרסום. ראיתי את זה במאמר הזה שכתבנו שהוא הולך פוטפוטפו להתקבל למקום, לג'ורנל אחד הכי חשובים ביזמות. אז היה לי לפני 8 שנים מחקר עם ירון זליכה על יזמות ודתות, ופתאום יצא לפני חצי שנה,
המקום שהוא פרסמנו את המאמר הזה, שהוא גם ג'ורנל מאוד טוב, הוציא ספיישל אישו על יזמות ודתות. ואנחנו, ממש אנחנו בספיישל, יש קול קורא לספיישל אישו, המאמר שלי ושל ירון היה מצוטט שם. אז אמרתי לירון, לא יכול להיות שאנחנו חלק מהקול קורא ולא נכתוב מאמר. ואז אמרתי לו, בוא נעשה את אותו מאמר בדיוק, פלוס נוסיף את השאלה הנשית. ויצאנו תוצאות נורא נורא מעניינות. איך משפיע דת על יזמות נשים? שוב, אני לא רואה לכם קראת תוצאות, אבל בעצם הצלחנו לחלק את ההשפעה של דת לשלוש השפעות שונות. אחד, ההשפעה התרבותית על יזמות, שחלק מהדתות יש השפעה חיובית על יזמות, חלק מהדתות יש השפעה שלילית על יזמות. השפעה על שוויון מגדרי, יש דתות שהן יותר מפלים מגדרית ויש פחות, לצערי כל הדתות מפלים מגדרית, אבל יש כאלה שמפלים בצורה הרבה יותר קיצונית. והדבר השלישי זה דת משמשת גם כרשת חברתית מסוימת. והטענה שלנו הייתה שבגלל שהרשת החברתית היזמית של נשים, כמו שראינו, יותר חלשה, זה יכול להיות לפעמים רשת אלטרנטיבית. והראינו שבאמת דת יכולה בהקשר הזה להגביר יזמות נשים, והראינו פה דברים נורא יפים עם שלושת המשחקים האלה, כאילו בדקנו, בדקנו מצד אחד כמה דת משפיעה על יזמות, כמה משפיעה על שוויון בשוק העבודה הרגיל, וכמה משפיעה על יזמות נשים, והראינו בגלל שלושת הדברים, הדברים שונים, סופר מעניין, אבל שוב, זה עוד שעה הרצאה, אז אני לא ארצה עם זה. והדבר הנוסף שגם... אושרי, אושרי, תרשימי בבקשה עוד משריינת. מחקר הבא, גיל. שם תביאו את ירון זליכה, שאני מודה שאני התנעתי את המחקר הזה, אבל ירון, אני חייב להודות, ירון זליכה מרצה יותר טוב ממני. נכון? מיכל, לספר סיפור, אין על ירון זליכה. אז תזמינו את ירון. אבל גם אתה, גם אתה יודע לספר סיפור. כן, אבל ירון... בשמחה גם. אני לא הצער לי שאני לא חוקר טוב ולא מרצה טוב, אבל ספר סיפור, אין על ירון, הוא יודע לספר סיפור. טוב, תבואו שניכם, בסדר? בלי לדעת. איזשהו בעיה. נעשה מפגש של שעה וחצי. הכל לכולם. הדבר השני שזה מכלל שעושה עם איזה בחור ישראלי בלונדון, גרי דושנסקי, זה עשינו מחקר ששאלנו, מה משפיע יותר? האקסלרטור שבו היית? מנהל או מנהל את האקסלרטור שהיום כל שנתיים, שלוש מתחלף מנהל, אז גם אותו אקסלרטור אז יש לך מנהל או מנהלת אחרת, או הקבוצה שאיתה היית, אותו קוהורט, אותו מחזור שאיתו היית, ולמה זה מעניין? כי גם אנחנו מכירים את זה מ-MBA, הנה מיכל פה איתי איזה טוב, אותם מרצים, אותו תואר בדיוק, ולא בגלל שיש להם מומצא בגרות שונה, אבל יש דינמיקה של המומצא. הנה עכשיו אני אעביר. הנה מיכל, מיכל רוצה להגיד. לא, אני רוצה להעביר את אורלה. לפעמים שם אורלה היא משפיעה, יש לה דינמיקה שהיא כבר משפיעה על איזה דינמיקה של כיתה שלמה. סטודנט ספציפי יכול להשפיע נורא על דינמיקה של כיתה, או שנפעמים זה דברים מקרים שקורים בכיתה שפעמים משפיעה דינמיקה. ואנחנו כולנו יודעים את זה, נגיד, אני עשיתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית, מקום מצוין, היה לי גם כמה מרצים מצוינים, אבל כשאתם שואלים אותי היום מה משפיע עליי, זה אותם אנשים שהיו אותי, מושי כשעדיין אני בקשר טוב, ושצריך משהו בהקשר הזה, וזה שניתן אני בקשר, מיכל לא יותר, שאלופה בנטוורקינג, מי שמשפיע עליה בסוף, זה הסטודנטים שלמדו איתה, כי איתם אנחנו שומרים אחרי זה, ל-10 ו-20, 30 שנה קשרים עסקיים וחברתיים, אז להם דווקא יש יותר השפעה, ומה שהצלחנו להראות פה שהוא מדהים, זה שבטווח הקצר, יותר חשוב באיזה אקסלרטור היית ומי המנהל, בטווח הארוך, והארוך זה כבר מ-3 שנים, מי אחרי 3 שנים, הרבה יותר חשוב עם מי היית ולא איזה אקסלרטור, וזה שונה בין גברים לנשים. עוד לא גמרנו את הניתוח בדיוק את ההבדלים בין נשים וגברים, ויש הבדלים מעניינים בדינמים בין גברים לנשים. אצל מי החשיבות יותר גבוהה לאקסלרטור, אצל מי החשיבות יותר גבוהה למי איתך, חשוב עוד מחקר נורא מעניין שאנחנו עושים, זהו. וזה גמרתי. אני אשמח אם תעשו כמה דקות לכמה דיון. תודה רבה. תודה רבה. רוצה לעצור? שאלות? כן, לי יש שאלה, גיל. או, מאור, מה קורה? מעולה, מעולה, מה איתך? רגע, מאור גם היה, הזכיר לכם כבר, אחד הריין אצלי בטח איזה 100 יזמים ויזמיות, עשה כמויות של איזה. כן, זה היה מאוד כיף. האמת שבהמשך לגילויים האלה שגם פרסמת בלינקדין וראיתי, וזה מאוד מעניין ששיתפתי, באמת עניין אותי כמה ההשפעה של תוכן יזמי במהלך הלימודים משפיע על נשים בעת הכניסה לאקסלרטור. לדוגמה, אם היינו יכולים אולי, אם יש לך אפשרות להוציא את המידע הזה מתוך התהליך, אני ראיינתי הרבה מאוד יוצאות ויוצאי זל, שזה האקסלרטור של הבינתחומי, והיא מכללה שבמקום מסוים אני מרגיש שהיא כן תומכת ביזמות ומזכירה קצת יותר את אונו בפן הזה.
ואז באמת מעניין לראות כמה אנשים נכנסו שם באופן כללי לאקסלרטור, ובכללי גם לראות מה היחס שהיה להם עם מנהלת האקסלרטור, ובין היתר, אני, מה שמאוד מאוד היה קל לראות, זה כמובן שהם נשים שהתקדמו מאוד מאוד רחוק, מעבר לכל דמיון, והנטוורקינג שלהם הוא חסר התקדים. אז סתם כזה זה עניין אותי, אם כאילו יש לך את המידע הזה באופן כללי, זו השאלה הראשונה שלי. אז א', אנחנו יודעים שבאמת השכלה היזמית תורמת באמת לאותו self-efficacy, לביטחון עצמי היזמי, וגם הספרות מראה, זה לא אני יודע, כי הספרות מראה שזה משפיע יותר טוב על נשים, שוב, שנשים יותר נוטות לקבל עצה, יותר נוטות, אז תרומה של השכלה היזמית יותר תורמת בסלף-אפיקסי לנשים ולגברים. ושוב, אם היא השכלה שהיא כמו אקסלרייטור, כמו תוכנית זל או כמו אקסלרייטור, שהיא hands-on, אז זה הרבה יותר תורמת. כי לעומת דברים אחרים, זה אחד הדברים החשובים ביזמות, לעומת תחומים אחרים שאפשר ללמוד אותם נורא נורא תיאורטי, יזמות זה סוג הדברים שנורא חשוב by doing. ה-by doing הוא הרבה יותר קריטי, שעושים זה by doing, יש לו השפעה מאוד גדולה, ובתוך זה ברור שהנטוורקינג, זה אני יכול להגיד בגילוי, כבר דיברנו, מיכל יודעת, דיברנו על זה, ואנחנו רוצים לחשוב איך מספרים את זה, לחזק את היכול שלנו לייצר נטוורק לסטודנטים, זה דבר שהוא קריטי, אנחנו לא עושים את זה מספיק טוב, ויש לזה ערך מאוד גבוה. נכון, אני מסכים. בהמשך למה שאמרת גם לגבי האנשים שנמצאים איתך באותו המחזור, ובעצם זה מה שמקדם אותך בהמשך החיים למעלה משנתיים או שלוש לאחר התואר או לאחר האקסלרטור, אז זה משהו שהוא מאוד מעניין, כי חוץ מהאקסלרטור לדוגמה שיש, לדוגמה שוב אני מזכיר את הרבה תחומי שיש להם את זה, יש להם גם מועדון יזמות של 1,000 איש, אתה מבין? וכאילו, סתם מעניין אותי לראות גם מה החתך נשים שיש במועדון הזה, כי לדוגמה אצלנו... אבל 1,000 איש אני לא בטוח שזה מועדון יעיל. דווקא אני חושב שזה גם הזכרתי שדיברתי לפני, אותה זה השבוע שבועיים אצלכם במועדון, לייצר מועדונים, הנה גיא תשמע גם בתור מנכ״ל האגודה, ליצור לא רק מועדוני יזמות, אבל מועדונים של 30, 40, 50 איש, דבר שיוצר נטוורק מצוין, דבר שיהיה לו השפעה, לכן אתם יודעים שאני כל כך נרתע למה שאתם עושים, כי בסוף זה דברים שהסטודנטים צריכים לעשות, להצליח ליצור נטוורק חזק, בין החבר'ה שלומדים איתם, כי זה קהל שיטות דרוץ עכשיו 20-30 שנה, וזה עוד יותר דחוף היום בימי הקורונה, שאנחנו מצליח, אצלנו זה כן, אוצר, שוב, הייתי באוניברסיטה העברית, גרנו במעונות, הלכנו יחד לרקוד באומן 13, אי אפשר לא ליצור את הנטוורק הזה. היום בקורונה, הנה, נראה לי אורנה מכירה את האומן 13, מתלפיות ירושלים. 17. אומן 17, כן, מתלפיות. אז... היום עם הקורונה, אני חושב שזה דבר שקריטי לסטודנטים להצליח לייצר את המועדונים האלה כמו המועדון שלכם, שהוא קריטי, אתם לא מבינים כמה זה קריטי, אם אתם לא מבינים כמה זה לכם קריטי, כי בסוף מתוך ה-30 חבר'ה האלה יהיו אנשים טובים בהרבה מקומות, והנטוורק הזה הוא בעל ערך שאנחנו לא יכולים לספק את זה המרצים. אנחנו רואים את הפסיליטי שיש את האפשרות לזה, אבל אתם צריכים לייצר את זה, וזה כמו שהייתי, אפילו באקסלרטור, ראיתי שזה הדבר בסוף יותר חשוב מהתוכן עצמו. אז זה נורא נורא קריטי. זה לא ספק, תודה רבה גיל. בבקשה. גיל, אתה רוצה לעצור את השיתוף של המצגת? סליחה, כן. תודה. כן, עוד. אני רוצה לשאול, אגיד, לא כדאי, זה דווקא מחקר שאיה עשתה בסוף התואר, לא כדאי להתחיל יותר מוקדם? להכניס לתוך מערכת החינוך, לתוך הערכים, את היזמות אצל בנות צעירות, כי אחר כך... מה אנשים מגיבו לי על זה? אז אחר כך מגיעות לגיל כבר, שיש להם כל כך הרבה חסמים, אני יודעת את זה גם מעצמי. אז א', זה אמרתי, זאת אומרת, אנחנו לא עושים את זה מחקר, אבל בוודאי, א', אנחנו עובדים הרבה עם ארגון יזמים צעירים, יזמים צעירים, אז כן, א', מכסים בכלל יזמות מגיל צעיר, והם כן נעשים גם, אפילו שיש שם רוב נשי, אני יכול להגיד, בתסכול אצלי, טוב, אני אבא שנורא דוחף, אבל הבת שלי לומד כבר 3 שנים בלימודים פרטיים כאלה, בווירטואלי מחשבים, בהתחלה שהתחילה בכיתה ד' היה כמעט שוויון גברים נשים, היום שאלת כמה יש, אז
שמונה בנים ושתי, זה קבוצה קטנה, שמונה בנים ושתי בנות. באיזה כיתה אם אפשר לשאול? סליחה על הפעם. יש בוו, התחילה בדלת והיה שוויון, היא השתנה, ועכשיו כבר ממש שתי בנות ושמונה בנים, קבוצה של עשרה, אז בהחלט זה מטריד. בהחלט. אין שום סיפור. זה גם דילמה קלאסיים של ההסללות. בהקשר הזה של התוכניות, אני מכירה, יש תוכנית ספציפית של חברת נייס, של שבאמת יזם אותה המנכ״ל ברק אילם, בדיוק בנושא הזה ש, שבנות בגילאי בחטיבה, שזה הגיל שבאמת מתחילות להיות ככה קצת יותר להתרחק מכל המקצועות האלה, אז הם עשו ממש תוכנית ספציפית לבנות האלה, קוראים לתוכנית קודה קודה, והם ממש לקחו את הבנות אליהם לחברה, ועשו להם תוכנית, ליוו אותם את תכנות וקוד, והם מספרים שבנות שלא חשבו בכלל להתעסק את זה בהתחלה, כי ממש לא עלה בדעתם, גם בגלל המרחק וגם בגלל שזה כאילו לא מקצוע נשי, אחרי התוכנית הם ממש ראו שממש זה דרך שהם היו בחורות בהם והם המשיכו עם זה. אז זה משהו שבהחלט יכול... אני אגיד לך בהקשר הזה מאוד בית, אני מודה שאתה, רק כשהתחלתי לחקור הזה נפל לי הסימון, ואני חושב שטניה כבר ראתה את זה, נכון אצלכם היה בקורס שהבאתי, אני חושב יותר מעשות אורח ממרצים מורפים, כי אחד הדברים שאנחנו יודעים, נכון אצלכם זה היה שהבאתי אותה מנסלה, את הבחורה מנסלה ואת ה... אבל אני אומר את זה בהקשר, במחקרים ששחקתי, חקרתי ביזמות, אז רול מודלינג זה אחד הדברים הכי חשובים, ולכן זה תהליך שנורא קשה לשנות אותו, כי איך זה ייווצר שבאמת בנות ילכו ללמוד זה, שהם יראו יותר אימהות או יותר זה שעובדות בתור יזמיות, ולכן זה תהליך שהוא נורא איטי, כי בשביל לעשות אותו, יש לך מעט רול מודלינג בהתחלה, ולכן זה נורא קריטי פה, נורא קריטי, ואני יודע מהרגע ש... כי שוב, אני דיברנו על זה בהתחלה, מה לעשות, אני גבר לבן ופריבילגי, אז... לא מתוך רב, לפעמים אתה לא שם לב לדברים, ופתאום שאני יודע שהתחלתי לחקור את זה לעומק, פתאום הבנתי כמה זה קריטי הסיפור הזה, כמה זה קריטי נגיד שאני אדאג, נכון, יש בארץ פחות יזמיות, אבל שבקרו שלי יהיה, אני אשתדל שיהיו 50% מהרצאות של יזמיות ויזמים, כי הדרך לשנות את זה, זה שנשים ייחשפו לזה, כי באמת אם לא, יש את ההסללה ששוב, לפעמים ההסללה יש, בוא נשים בצד גזענות מהירה שזה משהו אחד, לבין אנשים שפשוט מחוסר מודעות. כן, ברור שיותר קל למצוא יזם להצעת אורח, כי יש יותר יזמים בארץ, אבל אתה פתאום מודע לזה כמה זה קריטי. המודל חיכוי, אתה מבין שזה חשוב להתאמץ ולהביא, שזה אחד הדברים לדעתי שיציע חושבים את ההסללה אותי. אני חייבת להגיד שהמודל החיכול של אישה שמצליחה הוא גם טוב לבנים, נגיד, אני רואה, יש לי שני בנים, והם רואים אותי עכשיו יותר ככה עצמאית, ואני עושה משהו עם עצמי, והם מפתחים איזושהי הערכה והתפיסה שלהם לגבי בנות גם משתנה. זה משפיע לשני המינים, במיוחד לילדים בגילאים קטנים. בוודאי. והנה, לכם פה יש את המודל לחיקוי הכי טוב. ביחד איתנו, המודל לחיקוי. תודה, תודה רבה, תודה. בעיקר אם אני מדבר על יזמות, אתם יודעים איזה יזמת מיכל, ועל נטוורקינג. על נטוורקינג, כן. אני אפדח גם עכשיו. בכלל זה אקסילרטור בפני עצמו, היא לא... איפה שהיא הולכת זה אקסילרטור בתנועה. לא, אני חייב לספר לכם, וזה יכול להיות שאין על מיכל. היה מפגש 10 שנים לבית ספר שלה, והיא על כל אחד ידע לספר סיפור אמיתי, ראית שזה לא זה, על כל אחד, ואנשים לפני 20 שנה וזה, וזה יכול להיות נטוורקינג שהיא כל כך חשובה. אז מיכל, בהקשר הזה מיכל מודה לחיקוי לכולם, אני חושב. לגמרי, וגיא, אני רוצה להגיד משהו. אתה מצליח לתקשר, או? כן. היה לי הפסקת חשמל. רציתי להוסיף על משהו שטניה מקודם שאלה. אני מתנדב בעמותת אחרייטק, כאילו בעמותת אחריי, שזה פרויקט של אחרייטק, ושם הם באמת חושפים את בני נוער בגילאי תיכון לעולם היזמי. תכנים, אם זה טכנולוגי, אם זה יזמי, ערכי, דברים כאלה. וגם עבדתי בשנה שעברה בבית ספר יסודי, וגם שם יש חלק מתוכנית הלימודים של מדעים, זה כל מיני ליצור דברים חדשים ולתכנן בקבוצות כל מיני מוצרים חדשים וללמד על טכנולוגיה,
להגיד לך שכל הבתי ספר מצליחים להגיע לתוכנית הזאת, זה... יש בתי ספר ספציפיים שכן חושפים את, את התלמידים שלהם לתכנים האלה. באופן כללי, אני גם, האמת ש... סליחה, רון, נדבר. שלך, שלך. בהמשך למה שגיא אמר, האמת שחשבתי לעצמי שאפשר לעשות משהו מטעם אונו באופן כללי. כלומר, בין אם זה בתחום המחשבים, כאילו יש לנו פקולטה למדעי המחשב לאט לאט, חוג למדעי המחשב, וגם יש לנו עוד תוכניתנים כאלו ואחרים במערכות מידע, וגם יש לנו הרבה אספקט יזמי ונקודות רבות של שיווק ופרסום. אז באמת אולי אפשר לצאת באיזשהם שעות התנדבות עבור בתי ספר בגוש דן ובפרט בקריית אונו, ולשלוח סטודנטים כך שהם יעבירו חוגים קטנים כאלה של מספר שעות בודדות לתלמידים בכיתות. א', זה ייגע בשיווק של אונו, ב', אנחנו נחשוף ילדים ממש צעירים לקוד, לשיווק וליזמות, וזה יחוץ גם איזשהו אפקט עתידי, אפשר גם לדוגמה לתת להם... נקודת זכות אחת באונו, ואז אולי הם יחזרו בעתיד או משהו כזה, או הנחות כאלו ואחרות במידה, כאילו אפשר לקחת את זה להרבה מאוד כיוונים, וזה יכול להיות מאוד מאוד מעניין. אפשר כבר בגיל צעיר, נקרא לזה לתקוף את המטרה, ובהכרח להשפיע גם אולי עוד 5-10 שנים על העתיד של אותם האנשים, כך שהם באמת ייכנסו יותר לעולם היזמות, ובפרט נשים, שכיום אנחנו רואים שזה באמת במגמה לא מספיק טובה ודורש שינוי. אז אולי... במקום הסטודנטים אפשר גם... יוזמה מצוינת, ויש יוזמה דומה במכללה האקדמית של תל אביב יפו, שאני אישית השתתפתי ביוזמה הזאת, נקראת מתכנתים צעירים, שאוספים ילדים, כשהיה אפשר אצלם במכללה ממש, והילדים מגיעים לממסד כזה מכובד, ועם אנשים שסביבם ו... והם לומדים משהו חדש לעשות במחשב, זה מאוד משפיע, ובשנתיים האחרונות, בגלל הקורונה זה היה בזום, אבל עדיין זה מדהים, ואני אומרת לך, בוא, לא קריית אונו, בוא ניקח שתי תחנות מפה ליהוד, בסדר? וזה גם יעשה המון הבדל. רון, רצית לשאול משהו? האמת שרציתי להגיד משהו, קודם כל, מאור, חבל שאנחנו לא רואים אותך, אבל אחרי מבחן מתוסכל, אחרי קורונה ומבחן ותסכול רב, אתה מדבר עם מישהו שהוא חולה קורונה as we speak, אבל בסדר, עברנו מבחן גם, כן, אבל לא נורא, הנה הוא, כפרה עליך. אז אני אמרתי למאור משהו, האמת היא שאת מאור הכרתי השנה מסגרת מועדות יזמות, אמרתי לו מההתחלה של שיווק את זה, מיכל, יש לך פה סופרסטאר לתואר השני, כבר תעשו קונקשן ביניכם, דעתי הוא בחר תואר לא נכון, אבל האמת היא שמאור הוא באמת בין היזמים לדעתי, יצא לי הרבה לדבר איתו על הנושא, והוא יש לו ראש, ואני חושב שזו תוכנית שפועה חד משמעי הלכת קדימה, גם הוא מצטנע ולא אומר, אבל הוא וגיא אחראים על מועדון היזמות מטעם האגודה, מי שלא יודע, אז אני חושב שיש פה מקום גם לתת במה לזה, מאור, הרמתי לך להנחתה. אני רק אגיד, המרצה ליזמות לא מרשה למאור ולגיא בחמש שנים הקרובות להיות יזמים, הם קודם כל יהיו מתכנתים מעולים, ורק אז יהפכו ליזמים, תזכרו. קודם כל מתכנתים מעולים, ואז יהיו יזמים מעולים עוד יותר. תודה רבה על המחמאות. זה מאוד מוערך, זה לא מובן מאליו, תודה. כן, עוד? נראה לי, שרי וזה, אתם צריכות דברי סיכום, אתם המערכות. זהו, יש עוד שאלה למישהו? יש לנו רשימות של שאלות, אבל אנחנו נחזור אליך ואמרנו, אתה תגיד. טוב, אנחנו לא נפרדים, גיל. לא, זה עוד חצי שנה. אנחנו כבר קובעים את המפגש הבא, במחקר הבא. אין שום בעיה. אני קיוויתי את האמת, שעד שאני אציג פה, אני אוכל להגיד, התקבל סופית לפרסום המאמר הזה, אבל הוא עוד לא, עוד רגע שם, אבל עוד לא. אז אני מקווה שפעם באת עשו לי יותר מזל, שאני אציג, זה שאני אוכל להגיד לכם, אתמול הודיעו לי סופית שהמאמר התקבל למאמר הבא. מבחינתנו זה עבר, מבחינתנו זה שבר את כל העשיים, וזה לקחת כזה נושא שהוא גם... מאוד נפיץ, כמו שאמרנו, ועדיין לעסוק בו,
ועדיין להוכיח שיש לזה מקום, ושזה גם, אני מאוד מאוד רציתי שהתעקשתי שתבוא לפה לדבר על זה, ואני מאוד שמחה שהסכמת. אז אושרי, מה את אומרת? שחר, מדהים. מה אתן אומרות? אני חושבת שכאילו אפשר לסכם את זה בסופו של דבר, ובגלל זה אני ואושרי פה. בזכות כל המחקר, אנחנו גם קצת שוברות לך את המחקר עם הגיל, אבל לא משנה. עם הגיל, תתקן קצת את ה... כן, תוריד לנו ל-22, מתי שהתחלנו. באמת, בשביל זה אנחנו פה, וזה עוד יותר מדרבן, בעיניי לפחות, לראות את כל האחוזים, ולראות שיש לנו לאן לשאוף ולאן להשתפר, ואפילו לרתום עוד אנשים אלינו. רק להגיד, הממוצע היה 36, אבל היה, אני חושב שהצעיר ביותר היה 16 או 17, והמבוגר ביותר היה 82. אז יש לנו צווח כזה רחב. רחב ויפה. יש סיכוי, גיל. יש סיכוי. יש עוד תקווה. לרוץ מחר לאקסלרטור. אני אגיד לך מה, גיל, דווקא הנתונים גורמים דווקא קצת יותר ל... בוא נגיד, יותר מדרבנים. את האפשרות הזאת של לשבור את הסטיגמה, לשבור את, את המספרים האלה, כי שוב, זה כאילו משמח, ומצד אחד זה גם מעציב אותי, שזו הסיטואציה, כאילו, זה החיים כרגע, זה תהליך. אני אציג משהו... אבל צריכה גם עומק בשביל את הזמי. אני אציג לך משהו חיובי בתהליך, אני אתן את דוגמה מנווסת תל אביב, כי פה אני למד קורס שהוא חובה ולא בחירה, בתל אביב אני למד כבר מ-2007, קורס יזמות וחדשנות עסקית, שהוא קורס, הוא בחירה כפול, הוא בתוך ההתמחות באסטרטגיה, וגם שם הוא בחירה מי שרוצה, צריכים לבחור גם את ההתמחות באסטרטגיה וגם אותו, ולא 15 שנה אני רואה באופן עקבי, תמיד יש לי 50 סטודנטים שם, זה המקסימום שאני יודע למלות, ותמיד זה מתמלא לחלוטין, ובהתחלה ממש היה בתוך 50 איש, בין 2 ל-4 אנשים, היום, שוב, אני עדיין לא בחצי, אבל כבר זה באזור ה-20. ואני ממש רואה מגמה גבוהה לאורך השנים האלה, אז זה מתקדם שם עברים, באמת פעם זה לגמרי, קורס יזמות זה היה משהו לא, ושוב, תמיד היה, כל השנים שלימנתי במנהל עסקים היו יותר נשים, ועדיין בקורס הזה היה בצורה ברורה מאוד, והיום זה כבר כמעט שווה, שבטח היה לי כבר זה 23 המחזור הזה, אז זה כבר כמעט שווה, וזה ממש מגמה גם עקבית, מאוד עקבית ככה שזה עולה, וזה חשוב כי הרי זה רק עניין של הסטיגמה, הרי זה לא, הוא לא קורס יותר קשה מקורסים בשיווק. אין בו שום דבר יותר קשה בקורס הזה, אבל איפה שזה נתפס, זה מוצא של גברים, וזה מתחיל לאט לאט להישבר, אז באמת יש גם אופטימיות בהקשר הזה, בכיוון. טוב, אז רק נגיד תודה רבה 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 לגיל אבימלך, על הזמן הזה שתרמת לנו, היה מעניין, היה מדהים, היה מעשיר, ומחזיקים לך אצבעות, אצבעות, אצבעות שהתקבל. תודה רבה. תודה. יאללה, תודה גם לאושבי ולשחר. תודה חברים, תודה לכל מי שהגיע. תודה לאונוטופ ותודה לגיל.